צערו חבר'ה, צערו. לא, לא יצא, לא יצא. של מי האוטו פה? למה, סתלם עליו. רגע, אילן, אתה עולה על הצהוב. איזה להניע, זה לא? לא, אל תעניע ברוך שלא ייכנס לך מים לפילטר. זוז חמוד, זוז. ילדים. רגע, חכה. זוז. לאט, תגידו לאט. לא נורמלי. תלמי, שיר. יואו! רגע, פה היה פה שישבו פה מסוגלות. גבר, יכולת לצפות. לא נראה לי שהגיע לפילטר. הגיע לפילטר נראה לך מים?